יש אנשים שכשעומדים לידם אי אפשר לחשוב על משהו אחר חוץ מהגאולה. ולאנשים האלה קוראים על יד בן ישי, בית הלחמי, קורבה אל נפשי גאלה. כשעומדים ליד בן ישי, נזכרים מיד באמא רחל שהיא מבית לחם, בן ישי, בית הלחמי, ça veut dire de בית לחם, קורבה אל נפשי גאלה. אני מבקשת שתתקרב אליי לנפש ותגאל אותה, ריבונו של עולם. אז אנחנו בימים של גאולה. אנשים חושבים שאם אומרים כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו חרב בימיו, אנשים חושבים שזה משפט נורא והיום. מה פתאום? המשפט הזה הוא אופטימי ונפלא. והמשפט הזה אומר, זה קורה עכשיו עוד פעם. אפשר לעצור את זה עכשיו, שזה לא יחרב שוב. הסיפור של קמצא ובר קמצא, זה עכשיו. הסיפור של שנאת חינם, זה עכשיו. כל דור שלא נבנה כאילו נחרב, אז בואו נתקן עכשיו. אני מספרת תמיד על אמא שלי, שתהיה בריאה, שלקחה אותי בכל ראש חודש לכותל המערבי, ואז היא הייתה אומרת לי, ג'מי, ככה קראו לי, ג'מי מה? ג'מי, עכשיו אנחנו לא הולכים ככה מהכותל, אנחנו הולכים ככה, לאחור. וזה היה בשבילי תמיד, וואו, הצעדה הזאת, מה זה אמא? ואמא הייתה אומרת לי, לפעמים, כדי ללכת קדימה, צריך להסתכל אחורה. אם לא נסתכל אחורה ונתקן את הטעויות שלנו, לא נוכל להתקדם אף פעם. כל הסיפורים הנוראים על החורבן נמצאים במסכת גיטין, כשגבר נותן גט לאשתו. כשתלמידה אומרת לי, הרבנית, יש לי דייט עם גרוש, מה את אומרת? כדאי? זה לא יותר גרוע מכל גבר אחר, אבל אני תמיד אומרת לה, הבדיקה שלך צריכה להיות אחת. את שואלת אותו את השאלה הפשוטה, למה התגרשת? אם הוא אומר, היא לא נורמלית, היא לא דתייה, אין לה יראת שמיים, וזהו, לא כדאי. הוא יעשה שוב אותן טעויות. אם הוא יאמר, היא לא נורמלית, היא לא דתייה, היא לא יראת שמיים, וגם אני עשיתי כמה טעויות, אוקיי, זה טוב. זאת אומרת שזה בן אדם שמסתכל לאחור על הטעויות שהוא עשה, ועכשיו הוא יוכל ללכת גם קדימה. אבל אם הוא חושב שהוא מושלם, אז מה יש לך לעשות איתו? אין גבר מושלם, אבל זה לשיעור של ט"ו באב. אז היום בעזרת השם נלמד להגיע לגאולה הזאת, לשמוח בגאולה הזו ולשמוח בעם הזה ובדגל הזה. הגעתי לשיעור בלונדון בשבוע שעבר, 2,000 נשים, ואז זה היה בסטמפורד היל, והרבי מזאטמר, שהוא הרב של המקום הזה, שלח אליי שליח ואמר, ימימה, אוי ואבוי אם את אומרת פה את המילה ישראל. אסור להגיד ישראל. ורק אז הבנתי איך אני פטריוטית. לא חשבתי שאני פטריוטית. נורא שמחתי לטוס ללונדון עם טרולי. נורא שמחתי להגיד לארץ ישראל ביי. ופתאום הבנתי שכל מילה שנייה שלי, אז באיזשהו שלב ראיתי את אלה שבאו איתי מהארץ מתגלגלות מצחוק, כי אמרתי בארץ, ואז אמרתי ירושלים. ארץ ירושלים, כי ירושלים מותר לומר, ארץ ישראל אסור לומר. למחרת הזמינו אותי לשגרירות של ישראל בלונדון, לשגרירה שלנו ציפי חוטובלי, וכל הזמן ישראל, מדינת ישראל, מדינת ישראל. ושאלתי אותה, ציפי, תגידי לי, מה היה לך הכי קשה כשנהיית שגרירה בלונדון? לעזוב את המשפחה, לעזוב את המדינה.
היא אמרה לי לא. הדבר הכי קשה שהיה לי, זה עשה לי שוק, זה שהמעבר מלהיות פוליטיקאית בימין, ביבי, לאחת שמייצגת את כל המדינה שלה, שמאלנים וימנים, דתיים וחילונים. פתאום, היא אומרת, כשהייתי בלונדון הבנתי שכל המריבות שיש לנו בתוך העם, בין לפיד לסער, זה כמו כלום בעיניהם, הם לא מבינים בכלל מה זה השטויות האלה. מדינת ישראל אצלם זה מדינת ישראל וזהו. והיא אומרת לי, ציפי חוטובלי, כמה שנאת חינם, כמה סתם, אנחנו רבים. גם את לא יודעת הרי מה ההבדל בין סער לביבי, לא, סער ללפיד, אנחנו באמת לא יודעים מה ההבדל. אנחנו סתם, אנחנו הולכות לבחירות האלה ושמות פתק, אני כבר לא יודעת, באמת אני לא יודעת כבר מה לעשות. אנחנו אלינו, והיא אומרת, זה כל כך מטופש. אנחנו עם אחד, וכשרואים את זה מרחוק, וואי, אל תבזבזו סתם זמן. ואז, הבעל של השגרירה, של ציפי חוטובלי, סיפר לי שהם הלכו לפגוש את המלכה. שמו אותם בקרקרה, וכולם צילמו אותם, והם הגיעו למלכה. עכשיו, יש חוקים מאוד מאוד ברורים. המלכה, אין לה סבלנות, היא בת 102. לא לקשקש לה במוח. והיא גם אל מימית, אבקסי שפוע, לא נדבר. והבעל של ציפי חוטובלי, יש לו חוצפה ישראלית, אמרו לו, אסור לדבר, אסור. מה שהיא שואלת, אתם אומרים כן או לא, וכשהיא שואלת, איך היה בקרקרה, How was the carriage? זה סימן שהביקור נגמר. How was the carriage? בלשון הקודש, תתחפפו, עופו מכאן. ואז הם היו אצלה כמה דקות, וכן, לא, כן, לא. How was the carriage? ואז הוא אמר, אני לא יכולתי להתאפק, החוצפה הישראלית שלי, ואמרתי לה, Your Highness, כבוד המלכה, מה הדבר לדעתך? אישה בת 102, הדבר הכי חשוב שבן אדם צריך בעולם. וכל השומרים, חצוף, איך הוא עושה את זה? והמלכה אומרת, איזה שאלה קשה, רק דבר אחד. ואז היא אמרה לו, התשובה היא, good relations with your family and with the people around you. הדבר החשוב ביותר זה יחסים עם המשפחה ועם האנשים שסביבך. וואו. זאת אישה שראתה מלחמות עולם. זאת אישה שראתה ממלכות קמות ונופלות, והיא אומרת, זה לא כוחות הברית נגד היטלר. זה לא בריטניה מול פוקלנד. זה לא. זה דיאנה וקמילה. זה קייט ומייגן, בדיוק. זה הרי ופיליפ. וואו. בנות, זה סיפור תשעה באב. למה בית המקדש נחרב? בגלל הרומאים? בגלל המלחמות? יוספוס פלביוס? הגמרא לא מסכימה. הגמרא אומרת מה שהמלכה אליזבת אומרת. קמצא ובר קמצא, חרבה ירושלים. אתם יודעות מה זה קמצא ובר קמצא? זה הודעת טקסט שאת שולחת בטעות למקום הלא נכון. איש אחד עושה סעודה, הוא אומר לשליח, תזמין לי את קמצא שאני אוהב. בטעות הוא לוחץ על הכפתור של בר קמצא. מה אני עושה עכשיו? את מכירה את זה? ואז את מוחקת, אבל היא כבר ראתה לפני שמחקת. איך סיפרה לי פעם אישה שכלה שלה, סבלפי, כתבה דברים איומים לכלה אחרת שלה, אינות בלפי, ושלחה את זה אליה.
זה היה נורא. זה היה לה פשוט יום נורא. איך זה את המלאר? ממש ככה. אתה אסור לתת או בלפי לטלפון, אין טלפון, ושלא ידברו ביניהם. בנות, מה שמחריב את ירושלים, זה סיפורים כאלה פיציים וכאלה ענקיים. למה אני אומרת את זה? כי יש שאלה, לא אצל חילונים, בציונות הדתית, שאלה שאני שומעת הרבה פעמים, ימימה, למה צריך לצום בתשעה באב? ולירושלים עירך ברחמים תשוב, שב, שבנו גם, איזה עיר יפה. מה אין פה, מה? הכל, וברוך השם, ורכבת קלה, ואיזה עיר מקסימה, והכותל המערבי, למה צריך לצום? זה גלותי. מי ששואל את השאלה הזו, שואל שאלה על מקום. הוא לא שואל שאלה על אנשים. ואני רוצה להסביר. המהר"ל, שהיה הוגה גדול מאוד, אומר, בית המקדש הראשון היה בנוי מאבנים, הוא היה בניין, והוא נחרב. ואז נבנה בית המקדש השני. בית המקדש השני לא נבנה מאבנים. הוא נבנה מאנשים. קראו לו אוהל מועד. מועד זה חג, מועד זה זמן, ומועד זה גם התוועדות, מפגש אנושי. אנשים פשוט נפגשו ביחד וקוראים לזה בית מקדש, וברגע שקמצא פה ובר קמצא פה, הקירות האלה נחרבים. אני אקרא לכם את זה במילים המקסימות של המהר"ל, כדי שנבין למה מתאבלים. אני לא מתאבלת על בניין, אני לא מתאבלת על הצורה של ירושלים, גם, תכף נדבר על זה, אני מתאבלת על המבנה האנושי של אנשים שלא מסוגלים להיות אחד ליד השני. מעלת המקדש הראשון הייתה השכינה בתוך בית המקדש, וכשחטאו השכינה יצאה ובית המקדש נחרב. אבל מקדש שני היה בגלל ישראל עצמם. בית המקדש השני, תודה רבה, אינו בנוי מאבנים, הוא בנוי מאנשים. וכשישראל מתאחדים, כהן אחד, מזבח אחד, ולא היה פירוד וחילוק בישראל, יש מקדש. אבל כשהייתה שנאת חינם, עוד מעט נלמד מה זה, שנחלק לבבם והיו מחולקים, בית המקדש נחרב מעצמו, כי אין יותר מקום כזה שמתוועדים בו ושנפגשים בו. הכאב הכי גדול של אמא ושל אבא, אין כאב כזה, וזה כאב חדש של דור הרשתות, ילד שעושים עליו חרם, או ילדה שעושים עליה חרם. לא מרביצים לה, לא מקללים אותה, ולא מעליבים אותה. ההתעללות היא התעלמות טוטלית, אין עם מי להתווכח, כי הם אפילו לא עונים לך ולא מדברים איתך. קוראים לזה איכה ישבה בדד. זה נורא מוזר, את לא חושבת על זה, אבל מגילת איכה מתחילה במילה בדד. זה לא הבעיה עכשיו, סליחה, ירמיהו. אין אוכל, האויבים הורגים אותנו, אנשים מתים מרעב. זה מה שמפריע? כן. איכה ישבה בדד, הייתה כאלמנה. יש
יש דבר אחד שהוא יותר גרוע מלהיות אלמנה, זה להיות כאלמנה. למה? כי אלמנה, שלא נדע, כבר לא מחכה שהוא ידפוק בדלת ויגיד שלום, היא מחכה אבל היא יודעת שזה לא ריאלי. אישה נשואה שמחכה שיגיד מילה טובה, מחכה שיזכור שהיא עייפה וקצת לא מרגישה טוב, מחכה שישאל מה שלומך, היא כאלמנה אלמונית, אישה שאף אחד לא מכיר, אישה בחרם. מה שמפריע לירמיהו זה ה-BDS, החרם הזה שיש על עם ישראל, איכה ישבה בדד. ואני תמיד קוראת את המילים של חברה שלי הכל כך טובה שנפטרה מהמחלה האיומה, קראו לה חני ויינרוט, והיא נפטרה בגיל מאוד מאוד צעיר. גיליתי תופעה מדהימה, כך היא כותבת. בכל פעם שמישהו מתקשר ומשתף אותי בבשורה רעה, לא עלינו, שהוא קיבל, שהחיים שלו כבר לא יחזרו להיות כמו שהיו ואין לו מושג מה לעשות, כל השיחה הוא רק מתאר איך הגיבו הסובבים אותו. הוא לא מדבר בכלל על החיים שלו, על העתיד, על הפרידה. את לא מאמינה, בעלי, תמיד ידעתי שהוא עוזר, אבל בימים האלה אני מגלה איזה מסור הוא, מספרת אישה שמצאו לה את המחלה, לא עלינו. או אפילו עכשיו כשחליתי, חמותי לא מתקשרת, לא שואלת, לא מציעה עזרה. חולים, לא עלינו, לא עליכם, מתארים את היחס של הרופא. הוא הודיע לי את זה, והוא היה כל כך קר אליי, התפוצצתי. תופעה מדהימה. הבן אדם מספר לך שחייו בסכנה, ובאותה נשימה מה שחשוב לו זה החוויה האנושית, החברות, הנאמנות, האכפתיות, האמפתיה. מה זה שקר? זה בריחה מהמציאות? לא, אומרת חני ויינרוט, זאת האמת. מה שמעניין אנשים באמת זה הכוח של האהבה. לחם ומזון לא ייתנו לכם מה שנשיקה וחיבוק ייתנו. אקמול מול אכפתיות, אכפתיות מנצחת בגדול. ולכן הבדד הנורא של תשעה באב, מה שהכי קשה לי בעולם, בפרט שאני הולכת לפורומים גם לא דתיים בערב תשעה באב, זה שהלילה לא אומרים שלום. אסור לומר שלום. אז אני צריכה כמו יובל דיין. אי אפשר להגיד שלום. וזאת גזרה איומה. אי אפשר לומר שלום, וזאת המילה הכי חשובה ביהדות, שלום. וחז"ל מלמדים אותנו שכשיהודי אומר שלום, רק בשפות שמיות אומרים שלום, פיס. למה? כי כל פעם שיהודי אומר שלום, הוא מברך את השני ברכת כהנים. כי בברכת כהנים יש 15 מילים, וביד יש רק 14 פרקים, יד זה י"ד, 14. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונק, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. אז כל פעם שיהודי עושה שלום, הוא בעצם נותן ברכת כהנים. וכשמישהו לא אומר לך שלום, אני גרה בשכונה אמריקאית שערי חסד, שכונה באמת באמת מלאה בחסד, אבל יש את השתיים שלוש נשים האלה הקבועות, שכל שבת אני אלך ואני אגיד, זה אמיתי, באמת, אני אגיד בשיא המאור פנים, שבת שלום, והם יסתכלו עליי, איך אמא שלי אומרת, דעות אומבה, והם לא יענו לי, לא עונות לי, אני משתגעת מזה. אז נכון, הם לא מכירות אותי,
נכון, אנחנו לא מאותו בית כנסת, נכון, אני לא מצפה שתקדימי שלום, אבל תעני לי, תגידי לי שלום בחזרה, כשלא אומרים שלום זה החרם הכי נורא שיש, חוני המעגל. הולך לישון 70 שנה, למה? כי הוא לא יכול לראות שבית המקדש נחרב, הוא יודע שבית המקדש ייבנה עוד 70 שנה, אז הוא הולך לישון 70 שנה, בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים, אין לו כוח לעבור את כל הדרך, כמו בעלך שנרדם בערב שבת, ואז הוא קם, איזה יופי שהכנת הכל, רציתי לעזור לך, אבל לא הספקתי. חוני המעגל מתעורר אחרי 70 שנה, ואף אחד לא מכיר אותו, ואף אחד לא אומר לו שלא. אז בבית הוא נכנס ולא מכירים אותו, ולא אומרים לו שלום. אז הוא הולך למיליו שלו, לבית המדרש, והוא נכנס בדלת. ואף אחד לא אומר לו שלום. הוא שומע שני אנשים לומדים ואומרים, שוב, אני מצליח להבין את הטקסט, כמו בימים שחוני המעגל היה חי ומסביר לנו, זה אני, זה אני, ולא הכירוהו, ולא ברכוהו, והוא הלך ואמר לקדוש ברוך הוא, או חברותה או מיטותה, אני רוצה למות ומת, כי לא אמרו לו שלא. אתם יודעים כמה אנשים בעם הזה לא יגידו לי שלא? בגלל המראה שלי, בגלל הכובע שלי, לכמה אנשים בעם הזה אני לא אומרת שלום? זה BDS, זה חרם. ואת ה-BDS אפשר לתקן רק ב-BSD, בסיעתא דשמיא. אתם מכירות את האותיות האלה שאנחנו כותבות בסדה, בסד נכון, בסיעתא דשמיא? השם אומר, ממי, מה שאת לא תעשי לבד, אני לא אעשה בשבילך. אני רק בסיעתא, אני מסייע לך, אני עוזר לך. את תואה לסייל תדרה, תעזרי לעצמך ואז יהיה לך סייעתא דשמיא. אם אתם לא תבנו את הבית הזה, אם אתם לא תתחילו לברך אחד את השני לשלום, אפילו שאתם שונים כל כך, שלום זה בין שונים, לא בין זהים. סיפרתי להם בלונדון, בגלל שלא יכולתי לדבר על ארץ ישראל, אז דיברתי על הארץ שנולדתי בה, מרוקו. מרוקו כן הוא קזבלנקה. אז סיפרתי איך איש אחד שהוא היה משוויץ, והוא היה יקה, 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 יקה. מהיקים האלה שאומרים עליהם את הבדיחה, שמישהו בא לבית כנסת ושואל, מנחה זה עכשיו? והיקה אומר לו, לא, זה עכשיו. זה האיש היקה הזה. מדויק, מדויק. ורק בדבר אחד הוא לא מדייק, בגיל של החתונה. כל החברים שלו מתחתנים, הוא בן 35, ואז קוראים לו למרוקו. למרוקו כדי להקים תלמודי תורה, כי יש רשת חדשה, קוראים לה אליוס, והיא לוקחת את כל התלמידים לחינוך לא דתי, והאיש היקי הזה הולך עם עוד חבורת יקים להקים תלמודי תורה שקוראים להם עוזר התורה, עוצר התורה. עכשיו הוא, יש לו שעון, הוא עומד בכניסה, הוא המנהל של התלמוד תורה, והם צריכים לבוא בזמן, והמרוקאים הקטנים מדייקים בלאחר. כל יום מאחרים, בדיוק חצי שעה, בדיוק שעה, והאיש הזה מחבר הימנון. הימנון שהייתי שומעת כל הילדות שלי. הוא הימנון במנגינה של מרש גרמני. לנו יש אוצר יקר, התורה. והיא בת 18, היא הבת של הרב של קזבלנקה,
והיא עומדת בחלון והיא צוחקת, כי המוזיקה הזאת של טו-טו-טו-טו-טו כל כך שונה מהסלסולים והפיוטים של אבא שלה בשולחן שבת הכל עגול. ואז אבא שלה מזמין אותו לשולחן שבת, ושום דבר לא מדויק, הטעמים חריף וחמוץ ומלוח, אבל הבחורה הזאת בת 18 מדויקת, בדיוק הטעם שלו. ואז הם מתחתנים בחתונה גדולה, ומלך מרוקו מגיע לחתונה, יש לי עד היום את התמונה הזאת, ונולדים להם ילדים, ואז נולדת הילדה הקטנה, והוא אומר לאישה שלו, הגיע זמן שנלך לארץ, אני לא יכולה להגיד את המילה. ואז הם לוקחים את ימימה הקטנה בשמיכה, ועוטפים אותה, ועולים לארץ ישראל. לפני שהם עולים לארץ ישראל, סבא שלי רבי חיים שושנה נותן לאבא שלי הרב אלי רוטשילד שעון כיס מזהב. ועד היום, בכל פעם שאני יוצאת לשיעור, אני מחזיקה ביד את השעון זהב הזה, ונזכרת בחתונה של אבא שלי ואימא שלי, כשאף אחד לא הבין את השפה של האחר. זה היה ערבוב של צרפתית, גרמנית וערבית. סבתא שלי מסעודה הסתכלה על אבא שלי, תמיד היא הייתה אומרת לאמא עד היום האחרון, הייתה אומרת לה, אל תאמיני לו, הדי האשכנזים האלה, בטח יש לו אישה וילדים בשוויץ, אל תאמיני לו, זה לא יכול להיות. ואמא מספרת לי שחמותה, שרה רוטשילד, סבתא שלי, פשוט הגיעה אליה וחיבקה אותה. הם לא ידעו לדבר אחת עם השנייה. אבל אמא אומרת לי, החיבוק הזה המיס את כל הקירות. ודיברנו אחת עם השנייה בשפת הלב. הסיפור הזה, אני זוכרת אותו לפני כל שיעור. אני מחזיקה את השעון של אבא ואני מבקשת מהשם, השם, בבקשה. תעשה שהם יבינו את השפה שלי ושאני אבין את השפה שלהם. וגם אם זה לא יקרה, אז שנדבר זו עם זו בשפת הלב. ויש לי סבלנות אבא, סבלנות של יקית. אני יודעת שגם אם זה לא יקרה עכשיו, זה יקרה עכשיו. כי בסוף אנחנו נדבר זה עם זה. ואנחנו נפגוש זה את זה. ואנחנו נצטרך לומר שלום זה לזה. לילה אחד בשנה השם אומר, אני רוצה שלא תזלזלי במילה הזו שקוראים לה שלום. אז תראי כמה קשה לא לומר אותה. לא אומרים שלום ימימה, ואם מישהו אומר לי שלום, כמו יובל דיין, הוא בא ואומר לי שלום, אני לא אענה לו. ההלכה היא לענות בשפה רפה. שלום. לא שלום. איזה מילה חשובה. אני רוצה שנלמד היום את הסודות של השלום, את הסודות של יחסי האנוש, את הסוד של תשעה באב, איך הוא מגלה לי את הזהות שלי, מי אני ומה אני. בנות, זהות אפשר לגלות בשמחה, בדברים טובים. ברוכה הבאה. אפשר לגלות את הזהות כשמישהו לא אומר לך שלום. פתאום כשמישהו לא אומר לך שלום, את מבינה מי את. את מבינה שאת משהו אחר. אלה ימים לא פשוטים. לא פשוטים. אל תנסי. כתוב, מי שנכנס אב ממעטין בשמחה. וזה מאוד קשה לנשים. תמיד כשאני אומרת בחודש אדר, תהי שמחה, קשה לי, אני לא רואה, יש לי המון צרות. כשאני אומרת בחודש אב, תהיה עצובה. אני לא רואה, אני לא יכולה להיות עצובה, גם ככה קשה לי. אל תנסי להילחם בזה. ממעטים בשמחה, אסור לקנות בגדים. אל תנסי, אל תנסי, אני אומרת לכם מניסיון, באמת. מי שממש ממש לא מסוגלת, אני מרשה באינטרנט למלא את הסל. ת,
תמלאי את הסל בשיין, בזרה, גם ככה את לא קונה בסוף, מרשה, מרשה, כי אי אפשר, מה, אנחנו בקריז, אבל לקנות לא כדאי לך, כי זה אף פעם לא יהיה טוב, זה תמיד בגד שבחנות יראה מדהים, ואת תבואי הביתה ותראי אותך ברזולוציה אחרת לגמרי, או שזה יתכווץ בכביסה ויצא תאי די, או שזה, לא יודעת מה, אל תנסי. זה לא עובד. ימימה, למה אני צריכה למעט בשמחה? לא רוצה. וחז"ל מלמדים אותנו סוד משגע. כשהשם בורא את העולם, הוא בורא את השמש ואת הירח באותו גודל. והלבנה אומרת, אני לא רוצה ששני מלכים יהיו באותו גודל. מה השם אומר לה? לכי ומעטי עצמך. תעשי את עצמך יותר קטנה. והגאון מווילנה מסביר כל כך יפה. השם, למה אתה מעניש את הלבנה? היא אומרת משהו כל כך יפה. היא אומרת, השם, סליחה. זה לא פייר שאני והשמש נהיה באותו גודל. למה? כי השמש זה גוף תאורה. זה גוף של אור. יש לה אור, היא נולדה ככה. היא נולדה במשפחה טובה, יש לה פרנסה, יש לה איש שאוהב אותה, יש לה ילדים מדהימים. אני, אין לי אור שלי שייך. לי אין אור. כל האור שלי זה רק כי אני כל כך מתאמצת להפנות את הפנים שלי לשמש, לקבל אור ואז להאיר בחושך. מי שמסתכל על שתינו חושב, לה יש אור ולה יש אור, אבל היא לא עבדה על זה בכלום. אני כל יום קמה בבוקר ואומרת, ימימה, מאור פנים, אבל קשה לי, אבל עברתי חושך נורא. אז מה, הילדים, המשפחה, העבודה, התלמידות שלי, זה לא פייר שמי שקיבלה אור מלידה תהיה בגודל של זאת שעובדת כל כך קשה. אומר הגאון מווילנה, 9 ימים בשנה תהיי יותר קטנה, ממעטים בשמחה, ואז פתאום כולם יגידו, היי, לא ידעתי, לא ידעתי שבעצם החיים שלך קשים כל כך. את תמיד נראית כזאת זורחת, כזאת שמחה, כזאת מצליחה. רק בימים האלה, כשתדימינו, כשאת ממעטת בשמחה, לכי ומעטי עצמך שכולם יבינו שהאור שלך לא טבעי, שהאור שלך הוא עבודה מאוד מאוד קשה, שכל ערב את משכיבה את הכוכבים שלך לישון בחיוך ומאירה להם את החושך כשקשה להם. אפשר לראות את זה רק כשאת ממועטת בשמחה. ימים קשים, ימים שכיף להיות בהם ספרדים, כי לאשכנזים אסור לחבס. עכשיו, מה זה הכביסה? אנחנו תמיד אומרים שאסור לחבס את הכביסה המלוכלכת בחוץ. אסור. בחוץ אנחנו תמיד שומרים על פסון. אסור להיראות. ופתאום ערימות, ערימות של כביסה לא מחובסת. וואי, זה זוועה. לא רוצה לראות את כל הכתמים שיש בחיים שלי. את כל חוסר הסדר. למה עושים את זה? חז"ל אומרים, כי בירושלים היו שני כבשים מהמילה כביסה. בבוקר היו מקריבים כבשה שהייתה מחבסת את כל העבירות שבן אדם עשה בלילה. בערב היו מקריבים עוד כבשה שמחבסת את כל העבירות שבן אדם עשה ביום. ופתאום אין לנו כבש בבוקר, אין לנו כבש בערב. וכל הכתמים שלי, וואי, אבא, אל תבוא עכשיו, הבית שלי מסריח, הבלגן עם הילדים, אני לא מסתדרת עם הילדה הזאת. אבא נכנס, מי שנכנס אב. לא, לא, אל תיכנס עכשיו, תבוא באדר, תבוא בערב פסח, כשהכל מבריק, אל תבוא עכשיו, הבית שלי ג'יפה.
עכשיו אבא בא, נכנס אב, מתי ממעטים בשמחה, ואבא יבוא ויגיד, יו, איך חשבתי שאת שמחה ושטוב לך ושמספיק לך, ורק כשאני רואה את הבית שלך אני מבין איך הילדה הזאת לא נותנת לך להירדם בלילה, ואיך השלום בית שלך מצער אותך. תני לאבא להיכנס הביתה. אל תהי כל הזמן כזאת גיבורה. אנחנו לא יודעות לעשות את זה. אני זוכרת כשהבן שלי נפטר, לא עליכם, השארתי אותו בבית חולים, וכל הדרך התפללתי תפילה מטופשת, תפילה של ילדה שקיבלה חינוך יקה. השם, אני רוצה להיכנס הביתה בחיוך, שכל הילדים ישמעו מה זה אמונה, השם נתן, השם לקח. ככה קרה באמת, הצלחתי לחייך, נכנסתי הביתה, חיזקתי. ואז התחילו הסריטות, הילדה הזו התחילה להרטיב בלילה, הילד הזה הפסיק ללמוד. ויום אחד היה לי כל כך חסר, הידיים היו כל כך ריקות, ישבתי על הספה, ושלא כמו ימימה, בכיתי כל כך חזק, ופתאום הילדים שלי יצאו מהחדרים, וישבו איתי, ובכו גם. ומאותו יום הבית התחיל להתרפא. זה בסדר. את לא צריכה להיות כזאת גיבורה. אני תמיד מספרת שבתל אביב מי שהיא באה עם טי-שירט, Super Girls Don't Cry. זה נכון, אז אני תמיד אומרת לכם, Super Girls Don't Cry. כל השנה, תהיי גיבורה, יאללה, תפסיקי לבכות, די. במקום לנקום, תקני לנקום, אתם מכירות השטויות שלי, אבל 9 ימים בשנה. The super girl has to cry. והקדוש ברוך הוא מסתכל ואומר, תראו את הסופר גרל שלי, איך קשה לה? מה קשה לך? מה קשה לך? אנחנו רוצות הערב להבין, מה הדבר הכי קשה שאין בית מקדש? אז קודם כל בלונדון הייתה תערוכה מאוד גדולה של טיפניז, של יהלומי טיפני. זה יהלומים יקרים מאוד שאי אפשר לקנות אותם, אפשר רק לזכור אותם. והזמרות הגדולות, כמו שהם הסבירו לי את השרשרת הזאת עם היהלום הצהוב הגדול, ליידי גאגה לבשה בהופעה של היופי. והן משלמות 50 פאונד להיכנס לתערוכה. ופגשתי קבוצת נשים בלונדון שהיו בתערוכה ושאלתי, למה את הולכת? הרי גם כסף לזכור את היהלום אין לך. מה את משלמת כסף כדי להצטלם ליד השומר של היהלום של ליידי גאגה? לא יודעת מי זאת. בשביל מה? והיא אמרה לי דבר שהדהים אותי. ימימה, קבענו ללכת לתערוכה, והלכנו כל אחת עייפה אחרי היום והילדים. יצאנו והרגשנו כל כך עשירות. ישבנו במסעדה, הזמנו את המנות הכי יקרות. זה מה שהיה בבית המקדש. היית מגיעה עייפה, עולה לרגל ברגל, ופתאום הבגדים של הכהן, ופתאום הקרובים, ופתאום המנורה, ויצאת משם כזאת עשירה. אני אגלה לכם סוד. כשאני הולכת למקומות הכי קשים בעולם, כמו השבוע של נפגעי טרור, או דווקא שם נשים כאלה גיבורות, או מעון לנשים שהבעלים שלהם היכו אותם, אני לא מרשה להגיד נשים מוכות, כי מוכה זה לא אג'קטיב, אישה גבוהה, אישה נמוכה, אישה מוכה. זאת אישה שהיכו אותה, והיא תקה אותו בתוך. אני תמיד עבור. כמו מלכה. בשביל מה ימימה? למה את לובשת את כל הארון? את יודעת שקשה להם. כי אני רוצה שירגישו עשירות. שירגישו שוות. שירגישו שהמעון לנשים מוכות הוא ארמון. אישה יכולה להקים את ה... ארמון שלה, איפה שהיא נמצאת. ואני רוצה לדבר על זה עכשיו.
יש סיפור נורא בחדשות, וסליחה שאני מזכירה אותו, תודה נועלה, במקום הקדוש הזה. אני רוצה שננסה להבין מה כל כך מרתיח אותך בסיפור של הסוהרות והמחבלים. מה כל כך מעצבן אותך זה בחדשות שמחבלים פלסטינים עם דם על הידיים התעללו בסוהרות? מה כל כך מרגיז אותך? חוץ מזה שמתנהגים לאישה כמו חפץ, חוץ מזה שמבזים אותה, חוץ מזה, הדבר שאת לא יכולה לסבול, וגם אני, זה חילופי התפקידים. לימדו אותנו, אני עורכת דין, אני יודעת שבחוק המחוקק חשב על זה, שמי שהוא בעל סמכות, בוס, מפקד, רב, יכול לנצל מי שהיא או מי שהוא. המחוקק אפילו לא חשב על ההיפוך הטוטלי הזה, שסוהרת הופכת להיות אסירה. בנות, אני רוצה להסביר, אל תעזבו אותי, זה מאוד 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 עמוק, זה תשעה באב. על מה נחתם גזר הדין שירושלים תחרב, כותבת הגמרא, על איש אחד שהיה בוס, הוא היה נגר, היה לו עוזר, שוליה של הנגר. השוליה כל הזמן הסתכל על אשתו של הבוס, כל הזמן. ויום אחד, שימו לב לכל פרט, אין פה פרט מיותר. יום אחד הבוס קורא לעוזר שלו ואומר לו, אני צריך כסף לעסק, אני לא יודע מה לעשות. העוזר שלו אומר לו, אני אלווה לך, תשלח אליי את אשתך, אני אתן לה כסף. הוא שולח את אשתו והיא לא חוזרת, היא לא חוזרת. והוא שואל אותו, מה עם אשתי? והוא אומר לו, אל תשאל, איזה אישה נוראה ולא מוסרית. היא הלכה עם כל מיני גברים אחרים, תתגרש ממנה. אבל אין לי כסף, הכתובה שלה מאוד גבוהה. אומר לו השוליה, אני אלווה לך כסף. תן לה כסף ותיפטר ממנה. הוא נותן לו כסף, מלווה לו כסף, הוא מגרש אותה, נותן לה את הכתובה שלה, והעוזר מתחתן עם האישה ומרים טלפון לבוס, תחזיר לי בבקשה את ההלוואה שהלוויתי לך. מה? הכסף אצלך, זה הכסף שנתתי לאישה שהייתה לי בשביל הגט, עכשיו הכסף אצלך. הוא אומר לו, תחזיר לי או שהולכים לבית משפט. אבל אין לי. אוקיי, אז אתה תהיה משרת שלי ושל אשתי. והגמרא מתארת איך הבוס לשעבר מגיש אוכל לאשתו לשעבר ולעוזר שלו לשעבר, והדמעות שלו נושרות לתוך האוכל. באותה שעה נחתם גזר הדין של ירושלים. אימא לימים, מה הסיפור הזה? הרבה דברים. אבל אני רוצה שנלמד דבר אחד. חילופי תפקידים. אישה נאמנה, פתאום אנוסה אצל איש אחר. איך יכול להיות שלעוזר יש יותר כסף מהבוס והוא מלווה כסף לבוס? איך יכול להיות שהבוס משרת? התפקידים התהפכו. ימימה, אני פוחדת מהבת שלי. איך זה יכול להיות? את אמורה להגיד לה מה לעשות והיא עושה. איזה כבוד היה לנו לאבא ואמא אנחנו. איזה, אני תמיד אומרת שסבא שלי המרוקאי היה עומד בסלון ועושה הו, והיינו עושים מה שהוא אומר. היום אני עושה הו הו, והילדים, אמא, זה נורא מפריע לנו הו הו הזה. הלכתי לחדר ואני אומרת וואחה בסדר, אני הולכת. מה קרה לנו? איך התהפכו התפקידים? הכל מבקשים תפקידה. בנות, אני רוצה להסביר מה זה חורבן בית המקדש. אנחנו לא מתאבלים על מקום. אנחנו מדברים על מה שיש במקום. כשחכמים הולכים על הר הבית, הם לא בוכים על הר ציון ששמם. הם בוכים על זה שיש על הר הבית שואלים. לא יכול להיות. לא יכול להיות
ששועל יוצא מקודש הקודשים, לא יכול להיות ש... בסדר, אין מקום, אין בית מקדש, אבל המילוי מקום הזה הוא נורא. והיום, ימים הזה, לא יכול להיות שהעולם מתהפך, לא יכול להיות שהסוהרת אסירה, לא יכול להיות שהמחבל שיש לו דם על הידיים, הידיים שלו אפילו לא באזיקים, והוא עושה מה שהוא רוצה. ציון, הלא תשאלי לשלום סוהרותייך, והן דורשות שלומך. אימאלה, מה זה? מה זה המהלך ההפוך הזה? קוראים לזה בעברית איכה. איכה זה ההפך מהמילה איך. איך זה משהו צפוי. איך מגיעים לבית הכנסת של הרב בן ישי? את הולכת ישר, שמאל, יורד מדרגות, עולה, דגל ישראל. דגל, זה שמה. את שומעת איך? בנות, איכה זה כאוס. איך ככה? איכה ישבה בדד, הבחורה הזאת שכולם אמרו היא תתחתן ראשונה, היא הדובה שלה, מה היא הכי מוצלחת בכיתה הכי? כולם נשואות, לכולם יש ילדים, היא עדיין רווקה. איך הילד הצדיק הזה, איך הוא למד בישיבה, איזה עילוי הוא היה, בני ציון היקרים, איכה. איך הם בכיכר ציון, בני ציון היקרים, מחורים, עצובים, בודדים, אף אחד לא אומר להם שלום. איך ככה? איכה? בנות, בית זה מקום צפוי. את יודעת שאת באה הביתה, היא תריב איתה, הוא יענה לה ככה, בעלי יכעס עליי על הבלגן, אני אגיד לו ככה. בית זה מקום שאת יודעת מה יקרה בו, חורבן הבית זה... איך ככה? כמו סספה. חורבן הבית זה החורבן של מהלך, של פרוגנוזה. ומהר"ל אומר, ממי זאת הגאולה. כשאת מסוגלת להבין איך, הגאולה לא תבוא. כשאת אומרת, אימאלה, מה זה הכאוס הזה? מה זה הבלגן הזה? נכון ששום דבר יותר לא צפוי? נכון. נכון שלא חלמת שהחיים שלך יראו ככה? נכון. גם הגאולה תבוא ככה. פתאום יבוא אל החלו. בנות, איך הגאולה מתוארת? המהר"ל כותב, בת קמה באימה. בת קמה ומתחצפת לאימא שלה, ואימא שלה פוחדת ממנה. בסדר, ממי, מה שאת רוצה. קלה קמה בחמותה. קלה מתחצפת לחמות. איך זה יכול להיות? היוקר יאמיר. מטורללים, מעלים את המחירים בצורה שאי אפשר לחיות. זוג צעיר לא יכול לקנות לעצמו בית. כשאת רואה כאוס טוטלי, מהלך לא צפוי בכלום, כשהסוהר הופך להיות אסיר, כשהבוס הופך להיות עבד, הגאולה תגיע. לכן, מה שצריך להבין בימים האלה, זה שכל דבר קטן, רק קטן, ימים מהחיים שלי, ברוך השם, הכל טוב, הכל בסדר, יש רק איזה בג קטן. הבג הקטן הזה הוא החורבן של הכל. שימו לב איך מגילת איכה מסודרת בפסוקים א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ת', י', כ', ל', מ', נ', במקום סמך עין פה, הפוך, סמך פה עין. בסדר, בג קטן בתוכנה, לא מאמי, לא, שום דבר לא בסדר, זה כאוס. מה זה מנחם אב? צריך לנחם את האלף בית, כי כשהאלף בית מתבלגן טיפה, ברוך השם הכל בסדר, הילדה הזאת קצת, בעלי קצת, אז כל השנה אני אומרת לך, סופר גרלס, דונט קריי. אבל עכשיו תביני שכששני דברים מתחלפים, שתי אבנים בבניין, דקה אחת הוא ראה משהו בסלולרי שלו,
והילד הקודם נמחק ונולד ילד אחר. חוזר לך הביתה ילד אחר. את לא יודעת מתי זה קרה. זה קטן, זה קצת, זה כלום. תמימות נמחקת בשנייה אחת. אני תמיד מספרת שאבא שלי היקה היה אוהב משחקי חשיבה. אז הוא היה קונה לנו, זה היה נורא זול, כזה ריבוע שיש בו 16 מקומות ו-15 ריבועים, וצריך לסדר אותם לפי סדר 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ומזיזים. יש רק מקום אחד ריק ומזיזים את הריבועים. זוכרות את זה? ואז, כי אני מפגרת במתמטיקה, הייתי באה לאבא ואומרת לו, פאפה, אני הצלחתי כמעט הכל, רק 13 לפני 12. ואבא היה אומר מטומטמת, את לא מבינה שאם שניים לא במקום, זאת אומרת שהכל לא במקום? אז מה הייתי עושה? רק כדי לשמח את אבא, הייתי הולכת, מרוקנת את כל המחשב, ואז מחזירה בכוח את הכל לפי הסדר. שאבא ישמח. חזל אומרים, זה הכאוס של תשעה באב. הכל מתפרק, תפרקי הכל, הכל. פרק א' במגילת איכה לפי א' ב', פרק ב' לפי א' ב', פרק ג' לפי א' ב', פרק ד' לפי א' ב', רק פי ועין, לא נורא. פרק ה' בלגן, ב' שין, עין. כי הגאולה תבוא כשיהיה כזה כאוס. בחירות חמישיות ושישיות ושביעיות חס וחלילה. כאוס בחינוך הילדים, איך יכול להיות? כאוס בשידוכים, כאוס בבריאות שלא נדע. כשכל המכשיר יתרוקן, את תוכלי לסדר עוד הפעם, לפי הסדר, את הריבועים שיחזרו למקום. בנות, מה שחסר לנו מעבר למקום זה מה שיש במקום, וזאת הקינה הכי יפה בעיניי. קינה שקוראים בתשעה באב, כשמוציאים את זה מארון הקודש. אין פרוכת. מוציאים את ספר התורה כמו קלה בלי הינומה. ספר תורה ערום, כל הפרוכת של פורטונה בת גורג'יה לעילוי נשמת. אין. לקינה האיומה הזו של תשעה באב קוראים במקום. אוליו. אנחנו לא בוכות על המקום, אנחנו בוכות על הבמקום. במקום אשרי העם, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוקיו, במקום אשרי העם, איכה זהב יועם. איך הזהב נהיה בלי אור? במקום גדלו המוננו, גדלו לשם איתי, ונרוממה שמו יחדיו. במקום גדלו המוננו, נפלה עטרת ראשנו. במקום מפה יפה, חסר צעיפה. יפלו לבואל, אין יותר צעיף, אין יותר פרוכת. אימאלה, ככה לא נראה עם, ככה לא נראית ספר תורה, ככה לא נראית אישה יהודיה, ככה לא נראית משפחה יהודיה. מה שקורה במקום, חילופי התפקידים האלה, אומרים לך לעשות מקום. ואני רוצה להסביר מה עושים ביום תשעה באב ובימים האלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תודה נועה לשלי, יד ימיני. מה אנחנו עושים כשאין מקום? אנחנו צריכים להבין שמקום זה דבר בנפש, ואני אסביר. יש לבעל שלי ולי ישיבה לבחורים נושרים. גירשו אותם מכל הישיבות כולם. הם מגיעים אלינו בדרך כלל לבד,
במבט מת בעיניים, ואני רק אשאל, איך אתה מרגיש? והוא תמיד יענה משהו בווריאציה על המילה רחוק. אני מרגיש כל כך רחוק. ואני יודעת כשבחור אומר לי את המילה רחוק, הוא יחזור הביתה. למה? כי כשאומרים רחוק, צריך לדעת רחוק ממה. אם הוא מרגיש רחוק, זאת אומרת שיש לו מקום בלב, מקדש בלב, שהוא מרגיש רחוק ממנו. קוראים לזה בעברית, כשאת מסתכלת במפה או בווייז, נקודת ייחוס. Reference point. אם את יודעת ממה את רחוקה, כל אלה שבוכות לי, ימימה, אני לא מרגישה כלום בתשעת הימים. מצוין. את בוכה על זה שאת לא מרגישה כלום. זאת אומרת שיש לך מקדש בתוך הלב שאת מרגישה רחוקה ממנו. מה זה נקודת ייחוס? Reference point. זה לפעמים ייחוס. ייחוס. אבא שלך, אמא שלך, שהתייחסו אלייך אפילו שהלכת כל כך רחוק. תדעו לכם, היום נפטר מישהו שאתם בטח לא מכירות, אב בית הדין של העדה החרדית, הרב טוביה וייס. אנחנו רגילים לחשוב עליו כאדם קיצוני, העדה החרדית יש להם באמת, ואני מכירה את הבת שלו המדהימה, והבת שלו הלכה רחוק, רחוק, רחוק. היא נשברה מכל מיני דברים שקרו לה, והיא אומרת לי, ימימה, לא משנה איך אני נראית, לא משנה איזה ריח יש לי, כשאני מגיעה למקום שאבא יושב בו עם תור ענק של אנשים שרוצים לשאול אותו שאלות סופר חשובות, הוא אומר להם, רגע, קימה עם קינד, בואי ילדה שלי. והיא אומרת ליד כולם, בלי להתבייש, במדים של צהל, בשטויות שאני עושה אחר כך להבדיל, ליד כולם, תתה, תתה, נותן כזה חיבוק. אני לא יודעת מה זה להיות אב בית הדין של העדה החרדית, אני יודעת מה זה להיות אב. והאיש הזה הוא אב. האיש הזה הוא ייחוס, הוא נקודת ייחוס שהיא תמיד יכולה להרגיש רחוקה מ... או קרובה ל... כי זה נמצא בשם בתוך הלב. אני רוצה להסביר מה העבודה של הימים האלה. את אומרת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יש לי חדשות בשבילך. אני מרגישה שאין לי מקום בעולם. אני מרגישה חילופי תפקידים. אני מרגישה, כמה נשים אומרות לי את זה, ימימה, אני צריכה להיות משהו אחר, לגמרי. אני צריכה להיות מורה, אני צריכה להיות מרצה, אני צריכה להיות קואוצ'רית, ואני בבית, ואני רופאה, ואני משהו אחר. תדע לך, אבא, אם אני מרגישה אישה בלי מקום בעולם, גם לך אין מקום. למה? כי גם נקודת הייחוס שלך, reference point, צריכה מישהו שעומד יציב במקום שלו. ואם הבת שלך לא עומדת במקום, אז גם לאבא אין מקום. אז אם אני אמצא מקום, גם לך יהיה מקום. יש אישה אחת שאני מעריצה, אישה מפונקת, קראו לה ביתו של נקדימון בן גוריון. נקדימון, למה קראו לו ככה? כי הוא הוציא את השמש, נקדה שמש בעבורו, השמש זרחה בגללו. הוא היה מאוד מאוד עשיר. כשהוא נפטר, הבת שלו באה לבית הדין, ישב שם רבי יוחנן בן זכאי, ואמרה לו, אבא שלי היה נותן לי כל יום כסף לקנות בסמים, אני רוצה שעכשיו בית הדין ייתן לי את הקצבה היומית הזו, כי הכסף של אבא אצלכם. ורבי יוחנן בן זכאי אומר,
נתנו לה 500 דינר ליום, לבשמים, והיא כעסה והיא אמרה, ככה תיתן לבת שלך, רק 500 דינר, ואמרנו אחריה, אמן. כך כותבת הגמרא, הלוואי, הלוואי של הבת שלי. ואחרי החורבן, רבי יוחנן בן זכאי, הולך על סוס, והוא רואה בחורה בלי בגדים. אי אפשר לדעת אם היא גבר או אישה מרוב שהיא אנורקטית, והיא מלקטת שעורים מבין גללי בהמתם של ערביים. זה בהמות שעושות את הצרכים שלהם, היא מוציאה מתוך הצרכים שעורים, והוא אומר לה, מי את? חשך היא חושך, התעטפה בשערה, היא מתעטפת בשיער שלו, ואמרה לו, ביתו של רבי נקדימון בן גוריון אני, רבי, פרנסני. התחיל רבי יוחנן בן זכאי לבכות ולומר, אשריכם ישראל, כשאתם עולים, אתם עולים הכי גבוה, וכשאתם יורדים, אתם יורדים הכי נמוך. מה זה הסיפור הזה? למה הוא אומר, אשריכם ישראל? רבי יוחנן בן זכאי, למה? כי הבחורה הזו, המהממת הזו, מזכירה לו שיש תפקידים בעולם. אתה שכחת מה זה להיות רב, שכחת מה זה להיות אב בית דין. אתה אמור לפרנס אותי, אני מזכירה לך את התפקידים. כי אם לי לא יהיה תפקיד בעולם, זאת אומרת שגם לך, רבן יוחנן בן זכאי, אין תפקיד. רבי של מי אתה? ראית פעם רבי בלי תלמידים? תפרנס אותי, תעשה את התפקיד שלך, ואני אחזור גם לתפקיד שלי. בנות נשים הם אלה שמזכירות לעולם את המקום שלו. מכירה את זה? שאת נכנסת הביתה בכאוס, את תסדרי את זה, אתה תלך לשם, אף אחד לא מקשיב לך, אבל זה לא משנה. את עושה סדר. זה המקום, זה... אישה היא מקום, אשתו זו ביתו. ואת אומרת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אולי החיים שלי כאוס, אולי שום דבר לא במקום, אבל אני זוכרת את הזהות שלי. והזהות שלי היא זהות של בת, שיש לה אבא מאוד גדול. איך הוא שר? שכחתי את השם שלו. אבא שלי הוא גדול וחזק. מה שאני מבקש, הוא נותן לי צ'יק צ'ק. מה חסר לך? מה אין לך? אולי אבל שכחת שאתה אבא ואני הבת, אל תאבדו את המקום. סיפרה לי מישהי שהיא סחבה איתה טראומה מאוד עמוקה מגירוש קטיף. למה? היא הייתה בחורה קומונרית צעירה בבני עקיבא, והיא ראתה את ההורים שלה כל כך מבועלים, כבר אנשים מבוגרים, והם כל הזמן שמו את כל העול על הנוער, תפגינו, לכו תראו להם, תישארו בלילה באוהלים. היא אומרת, רק עם השנים הבנתי שאני הייתי צריכה להיות אבא ואימא של אבא ואימא שלי. והתפקידים התהפכו, ואחרי גירוש קטיף קיבלתי אבא ואימא כמו ילד וילדה קטנים שלא יודעים מה לעשות עם החיים שלהם. השם, תחזיר את התפקידים למקום. ורק אישה שעומדת ואומרת, החלטתי, זה המקום שלי עכשיו, ואני אדבר איתך מפה, זה יהיה מקדש קטן, אומר הקדוש ברוך הוא, כל מקום שתהיי שם, אבוא אליך וברכתיך. אנחנו נסיים בחמישה דברים שעושים בתשעה באב, שמזכירים את התפקידים הנכונים של אנשים. והדבר הראשון הוא, אנחנו לא אוכלות ולא שותות. ולמה? אנחנו מזכירות לקדוש ברוך הוא את כל הנשים האנורקטיות שלא אוכלות ולא שותות, או ההפך, כל הנשים שכל היום אוכלות ושותות, אוכלות ושותות, כי הן שונאות את הגוף הזה שלהם,
כי הן מרגישות שהוא לא ממלא את התפקיד שלו יותר. הוא מחולל, הוא מכוער, אני לא אוהבת איך אני נראית. לפעמים אני חושבת כמה אישה מתענה בשביל להוריד קילו אחד. אף אחד לא ישים לב ואת מתה ברעב כבר חודש. תאכלי, תאהבי אותך. אנחנו לא אוכלים ולא שותים. לכל אלה שמסליחה, מאמי. אחר כך יש לי את זה תמיד בווידאו שלי שפתאום רואים רק את הבטן. כל השיעור הם רואות הבטן. או את הקצה של הכובע. כל פעם היא צריכה להעלות ולהוריד. תודה, תודה נשמה. בשביל כל אלה שמרגישות שהגוף הזה בשביל מה? למה בראת לי גוף של אישה אם אני לא יולדת? אם אין מי שיחבק אותי? אם אין לי ילדים שמטפסים עליי? אם אני לא אישה אהובה של מישהו? בשבילכם אנחנו לא אוכלות ואנחנו לא שותות. אנחנו לא שמות נעליים. להזכיר לעצמנו שאנחנו רוצות לקחת אחריות על העם הזה. נעליים זה אחריות. חז"ל מספרים שכשרבי יוחנן בן זכאי בא לאספסיאנוס הקיסר ואומר לו, אתה תהיה הקיסר של ירושלים, הוא היה באמצע לשים נעליים, הוא היה עם נעל אחת והוא לא הספיק לשים את השנייה. את הראשונה הוא לא הצליח להוציא ואת השנייה הוא לא הספיק הצליח לשים כי התנפחו לו הרגליים. מרגע שיש לך אחריות, הרגליים מתנפחות. לכן היום אישה בהיריון יודעת שהרגליים שלה מתנפחות, נכון? רגליים זה אחריות, נעליים זה אחריות. אני מורידה נעליים כי לא לקחנו מספיק אחריות אולי על העם הזה. שימו לב מה מוכרים היום, כפכפים. שקפקפים, הם שקופים לגמרי. את הולכת ככה וחושבים שאת סינדרלה, לא רואים כלום, רק נעל זכוכית, כי אנחנו לא רוצות אחריות. איך כבד לי לשאת באחריות? אנחנו מורידות נעליים להזכיר לעצמנו שמכרו את יוסף הצדיק בעד זוג נעליים. אנחנו מזכירות לעצמנו שיש מאות אלפי נערים ונערות מכורים ומכורות, ואנחנו צריכות לשים נעליים באמצע הלילה וללכת ולרדוף אחריהם ולחבק אותם ולאהוב אותם. אנחנו לא שמות קרם לחוט בתשעה באב, מפני שיש נשים שעוברות טיפולים והאור שלהם נשרף, יבש אורם על עצמם, יבש היה כעץ. בשבילכם אנחנו לא שמות קרם לחוט, לא מתקרבים לאיש ואיש לא מתקרב לאישה בתשעה באב, מפני שיש כל כך הרבה נשים לבד שרוצות לישון סוף סוף פעם אחת, לא באלכסון, לישון ליד מישהו. ואנחנו יושבות על הרצפה. אני תמיד מספרת לכם על האישה הזאת שקראו לה רצפה בת איה. ולרצפה בת איה יש שני ילדים חיילים גיבורים. לאחד קוראים מפיבושת ולאחד קוראים ארמוני. והגבעונים לוקחים אותם ורוצחים אותם ושמים אותם על הר ולא מרשים לקבור אותם. ואימא שלהם, רצפה בת איה, ככה הנביא מתאר, מוציאה מהם יתושים וזבובים וחיות רעות, ולא יורד גשם ואין אוכל, והכל נהיה כל כך יקר. ודוד המלך אומר, אולי זה בגלל האישה הזאת שמחכה לגופה של הדר גולדין, שמחכה לאורון שאול, שמחכה לאברה מנגיסטו. אולי זה בגלל הצער של רצפה בת איה. ולוקח את שני הילדים שלה, מפיבושת וארמוני, ועושה להם הלוויה ענקית, ובאמצע הלוויה מתחיל לרדת גשם זלעפות. ויעטר השם לארץ אחריכם. הכל פתאום
מתברך. יש בעם הזה אימהות שהילדים שלהם לא הובאו לקבורה. קוראים לזה, הנה אפילו האורות עצובים, קוראים לזה במגילת איכה, אין לה מנחם. לאמא של הדר גולדין, לאה גולדין, אין ניחום אבלים. אין, כי אין אבל, כי אין קבר, כי אין כלום. אנחנו יושבות על הרצפה וזוכרות את האימהות האלה שיש להם ואין להם בן. אני לא צריכה להסביר את זה כאן, בבית הכנסת הזה ובמקום הזה. והכי חשוב, בנות, הכי הכי חשוב, אם את מצליחה בליל תשעה באב או בתשעה באב עצמו להזליג דמעה אחת קטנה מהעיניים, לא לנגב אותה, אסור לנגב. כותבים חז"ל, דמעתה על הלחייה, אל תעשי ככה, מפני שהדמעה שלך על הלחי מבטלת עכשיו גזרות איומות. דמעה אחת, אף פעם לא כתוב במגילת איכה דמעות, רק דמעה. הורידי כנחל דמעה. אתם לא יודעות מה זה דמעה. מה זה דמעה? כשאברהם אבינו עוקד את יצחק על המזבח, המלאכים בוכים, דמעה של המלאכים נכנסת לעין של אברהם, אברהם בוכה, הדמעה שלו יורדת על הסכין וחותכת את השפיץ של הסכין, חז"ל אומרים, את השפיץ של המאכלת. השפיץ של המאכלת נופל לעין של יצחק. יצחק נהיה עיוור. בגלל שהוא עיוור, יעקב נכנס לקבל את הברכות ועשיו בוכה. בגלל שעשיו בוכה, לאה בוכה, כי היא פוחדת שהיא תצטרך להתחתן עם עשיו, ורחל מתחתנת עם יעקב, אבל גם לאה, ומאז רחל מבכה על בניה. דמעה אחת, מלאכים, אברהם, סכין, יצחק, יעקב, עשיו, לאה, רחל. דמעה אחת יכולה לשבור סכינים מעל העם הזה, יכולה לבטל מעלייך ניתוח, יכולה לבטל גזרה בפרנסה, גזרה בילדים. דמעה אחת של אמא רחל פוגשת אותך, את הדמעה שלך ביום תשעה באב, וחז"ל אומרים דמעה פלוס דמעה בגימטריה, במספרים, זה רחל. רחל זה 238 דמעה פעמיים. רק דמעה אחת, לא צריך הרבה. את מורידה נעליים, יושבת על הרצפה, לא אוכלת, לא שותה, לא מתקרבת לאיש שלך, לא שמה קרם, ומזליגה דמעה אחת. שבת, השבת הזאת, תשעה באב, אפשר להפסיק את החורבן. אנחנו לא נצום השנה, בעזרת השם לא יהיה תשעה באב. למה? אומרים חז"ל בגמרא, כי סעודה שלישית של שבת היא סעודה מפסקת. היא יכולה להפסיק את כל החורבן. למה אין תשעה באב בשבת? למה לא צמים כמו יום כיפור בשבת? חז"ל מסבירים, כי הדמעה שלך בונה את בית המקדש, ואסור לבנות בשבת. אסור לבכות בשבת משום מלאכת בונה. בסעודה שלישית הזאת, גם מי שלא שרה אף פעם זמירות של סעודה שלישית, יושבת ושרה את השיר, ידיד נפש אבא רחמן, משוך עבדיך אל רצונך, כי זה חמה נחשוף, נחשפתי, מהר אהוב כי בא מועד. מהר, אנחנו לא יכולות יותר. תשעה באב, זה היום היחיד שאני לא יקית. אני מאבדת את החינוך היקי שלי ואומרת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם,
אני לא מוכנה להגיד, לא עכשיו, עכשיו. אני מבקשת שלא תהיה מדויק, כי שום דבר לא מדויק. כל העולם מבולגן לגמרי. אני מבקשת שפתאום תבוא אל ההיכל, שאני אדע את הזהות שלי ואת המקום שלי, כדי שגם לך יהיה מקום, ריבונו של עולם. ממקומך מלכנו תושיע. אני רוצה שנעשה את הדבר שהוא בעיניי הכי הכי חשוב, שבגללו אני הולכת השבוע מעיר לעיר וממדינה למדינה ומכל מיני אנשים באמת שאני אף פעם לא יושבת איתם, אבל שאלתי את הרב שמואל אליהו והוא אמר תלכי, זה חשוב שישמעו את הדברים שלך. זה מאוד מוזר, כי בפורומים כאלה אני נהיית הרבה יותר דוסית. זה נותן לך פתאום זהות, את חייבת. אני זוכרת שכסטודנטית הייתי הולכת עם הסטודנטים בפקולטה למשפטים לקפיטריה, ואז הם היו אומרים, רגע, עכשיו הדוסית צריכה לברך. אף פעם לא ברכתי מברכון, הייתי סתם מחפפת, ברוך אתה בשלום, יאללה ביי. וכשכל הסטודנטים האחרים, אז הייתי עושה מוסף של יום כיפור ונעילה, וכולם היו מחכים בחרדת כבוד. זה מגדיר אותך. הזהות שלנו מוגדרת לפעמים מהלא. בנות, זה הימים שאני הכי אוהבת, שתי הימים הכי חילוניים בשנה, ואם הם לא חילוניים, אז הם לא שווים כלום. שני הימים הכי חילוניים בשנה, זה יום כיפור ותשעה באב. שניהם ידברו על המקדש, שניהם ידברו על העבודה במקדש, הם כאילו הימים הכי דוסים, אבל אם אנחנו לא משתפים בהם, מי שלא דוס, אז הם סתם. הם חינה. אם יום כיפור הוא לא פיוס עם כל חלקי העם, אז הוא לא יום כיפור. ואם תשעה באב לא מפגיש את קמצא ובר קמצא, אז הוא לא תשעה באב. זה שתי הימים הכי חילוניים בלוח השנה היהודי. ואלה ימים שאני רואה בכל שנה יותר ויותר אנשים לא דתיים צמים. מההתחלה ועד הסוף. הם מרגישים רחוקים. זאת אומרת שיש להם בית מקדש קטן בלב. בואו ניתן להם מקום, וזה לא תמיד קל. לכי ומעתי עצמך. ניתן גם להם מקום, כי בית המקדש השלישי בנוי מאנשים ונשים ודמעות ואבנים. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שגם השנה הזאת תעבור בחינם, בשנאת חינם. אני רוצה שכל אחת תיקח את האצבעות הקדושות שלה, שמסדרות ומנקות ומבשלות ומטבלנות ומפליקות ומוציאות קינים ומתפללות. אני מאמינה בכוח של ידיים של נשים. אני רוצה שכל אחת תשים את הידיים על זאת שבימין שלה ובשמאל שלה. לא על הכתפיים, ספורט, למעלה, בדיוק על הראש. האצבעות האלה הן צינורות של ברכה. ואנחנו מברכות עכשיו זו את זו לשלום. אני רוצה שתגידו אחרי, ישימך אלוהים. כשרה, רבקה, רחל ולאה. יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונך. יישא אדוני פניו אליך. וישם לך שלום. אמן. אתה שלום. ביתך שלום. כל אשר לך שלום. שיהיה לנו שלום בעם הזה, ושלום בעולם, ושלום בנפשנו בעזרת השם, ושלום עם האיש שלנו ועם הילדים שלנו. ואני רוצה לומר כזאת תודה גדולה לרבנית טלי בן ישי, שיושבת בענווה כזאת ונותנת לי מקום. תודה רבה. ואני רוצה לומר תודה ענקית לנועה סקסי, שבשקט שלה נותנת מקום. ואני רוצה מחיאות כפיים לעולות הציוניות האלה מצרפת, שבמסירות נפש עלו באהבה
שאין בשום מקום אחר. באמת, אתם פטריוטיות בצורה מפחידה. באמת, זה משהו שאין בה, אני חושבת שבסאטמר לא, לא חשוב. אני באמת כל כך, כל כך אוהבת אתכם ומצדיעה לכם. וארץ ישראל מחזיקה בזכות האהבה הענקית שלכם. אז אני רוצה למחוא כפיים לצרפתיות. ותודה ענקית. ואנחנו הולכות להיפגש מאוד בקרוב בעזרה של בית המקדש. בעגלה בזמן קריב ועברו. תודה רבה. אני רוצה להודות, באמת להודות מכל הלב. אני יודע שהרבנית מאוד מאוד עסוקה. ואנחנו זכינו, זכינו לקבל אותך. שכל מילה היא פנינה ובאמת מוסיפה ומשפיעה אור ואהבה ובאמת לכולנו, ואנחנו מרגישים מוחות, מודים לך מכל הלב. תודה שיש לנו את עליית בן ישי בית הלחמי. תודה רבה, שמברך את כולכם. תודה לך.